הלו. הלו, מדבר עם רעות? כן, מי זה? מדבר יהודלה. מי? יהודלה, אני עוסק במספר שלך מהמועצה למען הקשיש, ואני צריך פיליפינית. מי זה, נו? יהודלה, מהמועצה לקשיש, ואני צריך פיליפינית שתנקה את הבית, תעשה מסאז'ים, כל מה שצריך, ושתביא לי כדורים של ערב צהריים. מי זה? מדבר יהודלה, אני אמרתי לך. שמע, אני לא בוא לנקות את הבית, אז תגיד לי את השם שלך. יהודלה. אני לא, זה יהודלה, אני לא מכירה שום יהודלה. תשמעי, הופיע המספר שלך במועצה למען הקשיש. אני ביקשתי, אמרו לי, את צעירה, יפה. יהודלה, אני זוכרת אותך. אז כאילו, אם את יכולה לבוא לנקות את הבית, מסאז'ים. תגיד לי, תכתוב את אני בא. רעות רגע, נכון? רעות קוראים לך? כן. מי זה? מי זה? יהודלה, נו מה, לא מבין מה את שואלת, מה זה? יהודלה. הלו. יהודלה, הלו. מה אתה רוצה? מי את כוסת המעמק? תביא את הפיליפינית.